כאמור, מנהיג חדש באיראן, מוג'תבא חמינאי. יכול להיות שגם הוא ימצא את עצמו בקרוב בגיהנום עם בני משפחתו שחוסלו במכת הפתיחה. לצדו של מוג'תבא עוד כמה בכירים שמובילים בימים אלה את איראן. מיד אחריו מי שמנהל את העניינים הוא עלי לריג'אני, מזכיר המועצה לביטחון לאומי במדינה, ומשמש גם כמנהיג איראן בפועל. תפקיד שהוא יאמץ כנראה גם בתקופה הקרובה, כי מוג'תבא הפצוע לא ממש כשיר לתפקד כמו שצריך. השלישי ברשימה הוא רולם חוסיין אג'אי, ראש הרשות השופטת, נשיא בית המשפט העליון באיראן, אחת הדמויות השנואות ביותר על העם האיראני. אג'אי הוא שקבע שצריך להרוג כל אזרח שיצא להפגין בגל המחאות האחרון. הרביעי ברשימה הוא עלי עבדאללה, מפקדת חאתם אל-אנבייה, יחידת החירום של איראן. בעת מצב חירום במדינה, המפקדה הזאת היא זו שלוקחת את העניינים לידיים. החמישי, מוחמד בארר גליבאף, יושב ראש הפרלמנט האיראני, מוערך מאוד במדינה, מקורב מאוד לעלי לריג'אני. בעברו היה מפקד חיל האוויר של משמרות המהפכה. האחרון, אחמד ויידי, לאחר תקופה שהיה מחוץ לאור הזרקורים, הוא מונה לתפקיד מפקד משמרות המהפכה, לאחר החיסול של קודמו בתפקיד במכת הפתיחה. ויידי זכור היטב בעקבות מעורבותו בפיגוע בשגרירות ישראל בארגנטינה בשנות ה-90. כמו שראיתם, הנשיא מסעוד פזשקיאן אינו ברשימה ולא במקרה. אין לו ממש סמכויות ודעותיו אינם נחשבות בקרב בכירי משמרות המהפכה. ההנהגה הבכירה, כפי שהצגנו, שמרנית, בעלת קו מאוד תקיף למערב, בכולם בלי ספק הם יעד לחיסול.